תחבק אותו, תחבק אותו. תחבק אותו קודם ואז אני אראה לך. תחבק אותו קודם. תן לו חיבוק, דודו. ג'וקי? ג'וק? איפה הקנגרו? לא, יש כאלה שיש להם לך תלטף אותו קצת ואני אצלם אותך. עושה לו טובה קנגרו, חמוד. חמוד. אמרתי לא בלחץ, לא, היא לא בטלפון. איתן, ריה פאפה.